והנה דיברנו בשני גופי עבירות חמורות שבני אדם קרובים להיכשל בענפיהם. מפני רובם של הענפים ורוב נטיית ליבו של האדם בתאוותו עליהם. והמדרגה השלישית אחר הגזל והרעיות לעניין החמדה הוא איסור המאכלות. אם כן, חז"ל אמרו רובם בגזל, מאותם בעריות, והעריך רבנו להסביר ששם היצר הרע תופס הכי הרבה את האדם, לכן הוא בייר את כל האופנים שיצר הרע רוצה להכשיל את האדם, ועד כמה מידת הנקיות נצרכת כאן. בסדר עדיפות, השלישי זה איסור מאכלות. בין בעניין הטריפות עצמם, בין בעניין תערובותיהם, בין בעניין בשר בחלב או חלב ודם, עניין בישולי גויים, עניין גאול גויים, ין נסיכם וסתם ינם. גאול גויים פירושו כלים של גויים, שגם הם נקיים אבל הם בלועים מאיסור. ין נסיכם פירושו יין נסך, מדאורייתא יין נסך זה יין שניסחו אותו לעבודה זרה, וזה כמובן לא מצוי בכלל היום. מדרבנן, מה שהיום אנחנו קוראים יין נסך, בשפה של הגמרא קוראים לזה סתם ינם, לא יין נסך, זה כל יין שנגע בו גוי. כל אלה הנקיות בהם צריך דקדוק גדול וצריך חיזוק, כי יש תאוות הלב המתאווה במאכלים הטובים וחסרון הכיס ביצורי התערובות וכיוצא בזה. לכן, מה כאן הבעיות? איפה נצרכת מידת הנקיות? אומר רבינו ככה, שני יצרים באדם, גאווה ותאווה. והסביר הגר"א, התאווה מתחלקת גם היא לשניים, תאווה וחמדה. תאווה זה הנאות חושניות של הגוף בכל החלקים. חמדה זה רכושנות. יש נטייה באדם שהוא רוצה כסף. כסף. ולא רק מי שאין לו, הפוך. מי שיש לו רוצה עוד יותר. זה דבר אבסורדי. אבסורדי. יש לו מנה רוצה 200. הרבה פעמים אנשים שואלים אותנו שאלות, אתה הכל הוכיח לי שיש יצר הרע? ואני הנה לכם אחת ההוכחות. איזה סיבה יש לבן אדם לאסוף כסף ככה בי? איזה סיבה? זה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם שקוראים לו חמדה. חמדה זה רכושנות. עוד כסף, עוד בית מלון, עוד בית חרושת, עוד קניונות, בשביל מה אתה צריך? אתם מכירים את הסיפור. יש סיפור מפורסם, שבן אדם הגיע באמריקה על איזה מקום, על יד הים, מה זה, איזה נוף, איזה גבעות, שטח, לא יאומן, משהו שלא רואים בך. והוא רואה שם יושב איזה אינדיאני אחד, עם חכה במים, תופס דגים. אז הוא אומר לו, תגיד לי, כל השטחים האלה, של מי זה? הוא אומר, זה שלי. שלך? מה דעתך? בוא נעשה שותפות, אני ואתה, וכאן אתה רואה על הגבעה הזאת נקים מלון מראש, שנה מראש אנשים הזמינו כאן מקום. וכאן ליד זה נבנה מסעדות, וכאן נבנה קניונים, וכאן מקומות בילוי, תשמע, זאת תהיה האטרקציה של העולם. אני מכיר הרבה מקומות בעולם, אין דבר כזה כאן. הוא נתן לו הרצאה, ספיץ', מה שקוראים תוכנית כלכלית, איך המקום הזה יעשה כסף בלי סוף. האינדיאני שמע, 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 אמר לו, תשמע טוב, תסביר לי, אבל יהיה כסף, מה נעשה עם הכסף? אתה אומר שייכנס הרבה כסף, מה נעשה עם הכסף? הוא אמר, הכסף.
הכסף אחר כך אנחנו נוכל ללכת במדינה הזאת ולהקים איזה מקום עוד בית חרושת ועוד קונצרן, והרבה כסף. אבל טוב, יהיה לי כבר גם את הכסף של המקום השני. כמה זה? או, זה אולי כבר הגיע אחרי זה למיליארד. מה נעשה עם זה? או, אתה לא מבין. אנחנו נלך אחרי זה בים, נחפש פה נפט וגז בים. שם צריך המון כסף בשביל להשקיע. צריך כמה מאות מיליון רק בשביל החפירות לבנות, ויהיה לנו כבר מיליארד דולר. אז אנחנו נקים מקום כזה, ומשם נוציא גז, נפט, עם כל, כל העולם. ומשם אפשר להכניס לפחות בשנה 5 מיליארד דולר. אמרו לו, אינדיאני, טוב, יש לי את 5 מיליארד דולר, מה הלאה? מה אני עושה הלאה? או, יהיה לך הרבה כסף, תוכל לנוח, לשבת על יד הים, לתפוס דגים. אמרו לו, אינדיאני, זה כבר אני עושה היום. זה כבר אני עושה היום, מה יהיה לי? ותחשבו לבד, שכל הישר. ואדם יש לו כבר לא מיליון, 10 מיליון דולר, לא הרבה. זה לא, לא הרבה, יש חיים כאלה בעולם יותר ממיליון אנשים. למה הוא צריך לעבוד? למה? הוא יכול לסדר עצמו מנוי בהילטון, גם לנכד שלו. כסף, לגור, לישון, לאכול. אמר לי בן אדם, עשיר גדול, אמר, תשמע, אם אני ארוויח 10 מיליון בלי עבודה, ו8 מיליון עם עבודה, אני מעדיף 8 מיליון עם עבודה, זה הנאה שלי. הנאה שלי לעשות כסף. מאיפה יש הנאה כזאת? זה נקרא חמדה. זאת לא הנאה חושנית. הקדוש ברוך הוא ברא את זה באדם. ולכן אתם תראו, לא רק שהוא עובד קשה בשביל זה, מי שחושב שלעשירים הגדולים יש עולם הזה, הוא טועה. אני ככה חשבתי תמיד, שמה זה? עובדים יותר מסוס. עובדים 16, 17, 18 ביום. גם כשהוא אוכל, היד השנייה עם הטלפון, ובין בליה לבליה הוא מנהל עסקים. ביום, בלילה. כתוב בקהלת, הכסף לא מניח להשאיר לישון אפילו. זה חמדה. אם כן, שני הדברים מסביר כאן במאכלים, הרמח"ל. האדם אוהב את המאכל הזה. אז תשמע, זה כשר? זה לא, תראה, זה... הנה, יש כאן חותמת של איזה רב אחד באוסטרליה. כנראה זה בסדר. איך אתה יודע זה בסדר? גם אני יכול לעשות חותמות של רב באינדונזיה אפילו. בסדר. למה שלא תאווה לאכול? הוא בא לקנות בשר. תראה, זה הבשר עולה הרבה. גם זה כתוב כשר, זה יותר בזול. אני, מה, למה אני צריך לבזבז? ואנחנו לא נדברים על רשעים עכשיו. אני לא נדברים על רשעים. זה עולה 30 שקל קילו, וזה עולה 35. למה שאני אקנה ב-35, לא מספיק 30? כלומר, זה החלק של החמדה. ולכן הקדמתי, חמדה זה לא רק של עניים. כמה שיש לו יותר, ואני אומר לכם אנשים, אני הקדמתי. הרבה כסף. הרבה מאוד. ואני שואל אותו, למה אתה אוכל את ההכשר הזה? יש הכשר יותר טוב? לא, זה גם טוב, למה זה לא טוב? זה עולה 40 שקל לקילו, זה עולה 30 שקל. למה שאני אקנה ב-40, למה לא מספיק 30? שתקתי. תיבל. כל כך הרבה כסף. בית הוא יעשה הכי מפואר. חונית הכי מפוארת. כל הדברים הכי הכי. מגיע לכשרות, פתאום חסר לו את ה-10 שקל. אני לא מדבר אתכם על סתם את זה. אדם זה שמיים, חרדי, הכול. אבל יש לך הרבה. יש לו מיליונים. לכן הקדמתי, חז"ל אמרו, יש לו מנה, רוצה 200. יש לו 200, רוצה 400. אמרו בעלי המוסר, מי יותר עני? זה שיש לו מנה 100 שקל, או זה שיש לו 200 שקל. אמרו בעלי המוסר, זה שיש לו 200. כי מי שיש לו 200 רוצה 400, אז כמה חסר לו? 200. מי שיש לו מנה רוצה מה? 200. אז כמה חסר לו? רק 100. אז מי יותר עני? זה שחסר לו 200, הוא יותר עני מזה שחסר לו 100.
זה בא להגיד שזה לא תחושה שכלית. עכשיו, למה זה באמת אלוקים עשה את זה? זה כבר נושא ארוך, אני לא אקדש. עכשיו רק אני אתן לכם משפט אחד. כתב על זה הרמב״ם. אילולי המשתגעים היה עולם חרב. כל אדם של הכלכלה העולמית זה מהאנשים האלה. עכשיו אני קראתי נתון, תקשיבו טוב. 98% מהכסף של העולם, 98% מכל הכסף של העולם, שייך ל2% של האוכלוסייה. הם מריצים, הם יזמים, הם בונים, אם לא יהיה עולם, לא יהיה עבודה לאנשים, אם לא תהיה עבודה, לא יהיה פרנסה, העולם יחזור להיות אפס. אז אלוקים נתן את הכוח הזה באדם, מסביר הרמב״ם, והוא קורא לזה שיגעון, והראיתי לכם כבר למה זה שיגעון. אז אנחנו חושבים שהשיגעונות הן רק בתחום של התאוות, הפיזיולוגיות, הגופניות, הנהנתנות, לא נכון. כל התחומים של יצרה נקראים תחומים טיפשיים. לכן אמרו חז"ל, אין אדם חוטא אלא אם כן נרוך זו שטות. כלומר, מעשים לא ביקורת התבונה. אבל למה זה? הכל ברא לכבודו. חלק מהמאבק של האדם להתגבר גם על זה, כמו על דברים אחרים. אבל תבין ותראה גם למה אלוקים באמת עשה את זה. ולכן, אם רוצים את הטסט, לאף חיה אין את זה. אף חיה. תראו לראות אריה, טורף. היום רואים את הכל, יש צילומים, הכל בטבע. אתה רואה אריה, אורב, עובר את איזה איילה, מזנק עליה, אתה רואה אותו אוכל אפילו. כמה אכל אריה? כמה? 4-5 קילו בשר. לא, לא יותר. ומה, הוא יושב כאן 300... כאילו, על הרצפה. מה הוא עושה עם זה? כלום. הוא הולך לחביא את זה למחר? היא לא מחר, למה... לא. אז תגידו, טוב, עד מחר זה יתקלקל. לכן הוא לא מחביא, בסדר. אני אראה לכם ציפור. יש ציפור, היא אוכלת סוג מסוים של אגוזים. היא הולכת 1, 2, 3, אוכלת, אני ראיתי, לא יאומן. יש לי בגינה עץ פקן. אז יש ציפור. היא באה מיוחד בזמן ההוא, שיש את הפירות של הפקן, היא עושה חור, יש לה מקור חזק מאוד, היא עושה חור בפקן, מוציאה את הכל מבפנים וזה נשאר תלוי. אז למה לא לוקחת קצת לקן שלה? לקן של הבית, תיקח, יהיה לה בשביל מחר גם, אחרתיים. למה? כי אין לה יצר רכושנות. אין. בטבע שלה יודעת אלוקים ייתן לה גם מחר אוכל. זה עוד יוכר עצום. אבל האדם כן נוסף, ולכן הראתי לך. מילא בן אדם יגיד, אינו, תשמע, ומה יש שאני זקן ואני צריך פנסיה, ואולי הוא יהיה חולה וסרנטובה, בסדר, יאללה, אספת כמה. 100,000, 200,000, מיליון. נתתי לכם תמונה של 10 מיליון דולר. כבר בן אדם מסודר לכל החיים, כולל הנכד שלו. למה הוא אוסף הלאה? זה חמדה. אז החמדה מסביר כאן, הרמח"ל, שזה קשור גם לעניין של כשרות המאכלים. יש תאוות הלב המתאווה במאכלים הטובים, בחסרון הכיס, בייסורי התערובת, הכל יוצא בזה. כשבן אדם הוא בא לדקדק בכשרות, אז יש שני האלמנטים האלה. פעם זה יצרה של תאווה, הוא רוצה את הבשר הזה, הוא רוצה את השימורים האלה, הוא רוצה את המסעדה הזאת, הוא רוצה את זה, זה מדליק אותו. והוא ימצא כבר את היתרים וכדומה. ולפעמים לא, סוחב אותו לכיוון דברים שהם לא כשרים, או למחתה לתליש ורביעה, או לא מהודרים, החיסכון הכספי. אם כמידת הנקיות כאן, עליה להילחם בשני הפקטורים האלה. הרמח"ל, המסילת ישרים, או תורת המוסר באופן כללי, היא לא רק דורשת, היא לא רק מסבירה ומנתחת, היא יורדת למניעים הפסיכולוגיים שמשחקים בכל מצב ובכל מצב, כל מצב ובכל מצב, כדי לתת לך את תחומי העבודה. איפה האויב מסתתר? איפה האויב מסתתר?
כשצבא נתון להתקפה, הדבר הראשון שעליו לברר קוראים לזה מקורות הירי. מאיפה ירים עליו? אז הוא ידע להילחם, לשיבש, לטפל בנושא. אבל אם הוא לא יודע מאיפה ירים עליו, הוא בבעיה גדולה. יחסלו אותו. ככה גם כאן. בהר המחל מצביע. איפה עכשיו אתה נמצא בסיכון? מכאן ומכאן. ואתם יכולים לראות את זה. ואני לצערי רואה את זה. הרבה הרבה. בכל מצב. בכל מצב, אם הציינתי. אני לא מדבר על אנשים חולניים, או אנשים כופרים, לא. כי יצר נמצא אצל כל אחד. וכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. והוא ינסה לתפוס אותו בפינות. ינסה לתפוס אותו בפינות. ופרטיהם רבים, ככל דיניהם הידועים והמבוארים בספרי הפוסקים. והמקל בהם, במקום שאמרו להחמיר, אינו אלא משחית לנפשו. הלא א' ב', ודיברנו על זה בעריכות וכל המפרשים, וניתמתם. אל תקריא וניתמתם אלא ונתמאתם אלא וניתמתם. כלומר, מאכלות אסורות מטמטמות ליבו של אדם. אני כבר לא מדבר על עונשו בעולם הבא, שהוא נורא. אנחנו מדברים כרגע על מה שקורה אפילו בעולם הזה. אתה פוגע בעצמך. המקל בהם במקום שאמרו להחמיר, אינו אלא משחית לנפשו. וכן אמרו בספרי, לא תטמאו בהם ונטמאתם, אם מטמאים אתם בם, סופכם לטמא בם, היינו כמאכלות אסורות, מכניסים טומאה ממש בליבו ובנפשו של האדם, עד שקדושתו של המקום ברוך הוא מסתלקת ומתרחקת ממנו. והוא מה שאמרו בשעס גם כן יומד אף למתן, ונדמתם בם, אל תקרא ונדמתם אלא ונדמתם. אווירה מדמדמת ליבו של אדם, כי מסלקת ממנו הדעה האמיתית, ורוח השכל שהקדוש ברוך הוא נותן לחסידים. כמו שאמר כתוב במשלי, כי השם ייתן חוכמה, והנה הוא נשאר בהמי וחומרים, שהוא קל בגסות העולם הזה. נקודה. אם כן, החומרה של המאכלות אסורות היא גם בזה וגם בבא. גם בזה, מסילוק הקדושה ממנו. סילוק ההבנה בתורה ממנו. סילוק ההבנה בתורה. וניתמתם, נכנס לו טמטום בשכל, הוא לא יכול להבין דברי תורה. והסברתי לכם כבר גם על עובדות ומעשים אפילו מימינו אנו. וכמובן, בעולם הבא עונש הוא נורא. של הגוף שטומטם, טומטם, המילה טמטום בלשון הקודש זה סתימה, סתימה, שטומטם מכל קדושה. ולכן תראו כל גדולי ישראל מאז ומעולם, כל הגדול מחברו, הזהירות שלו בכשרות היא נוראה. דקדוקים עצומים. כמו שאמרו חז"ל, מקילים לאחרים ומחמירים לעצמם. דקדוקים נוראים. מילה נוג גדול מהרב אלישיב זיכרונו לברכה, שכמה דורות לא היה כזה בן אדם גדול. כמה דורות לא היה בן אדם כזה גדול. הוא לא אכל אף פעם בשר. כי הוא לא היה לו זמן ללכת לבית בחיים לראות את השחיטה. ודבר שהוא לא ראה את השחיטה, הוא לא אכל. וגם את העוף שהוא אכל, היה צריך השוחט להביא את הסכין אליו, הוא בדק לפני זה את הסכין, הוא בעצמו. והשוחט שחט את זה למטה בחצר של הבית, העוף. ואחרי זה העלו אצל הרב את העוף, והעוף בדק לו, הרב בדק לו את העופות וצומת הגידים. ורק אחרי שעבר את כל זה, אז הרבנית קיבלה לידיה את העוף והיא בישלה אותו. וכמובן שלאף אחד הוא לא סיפר את זה, זה רק הבני בית סיפרו זה. כל הסיפורים של הדור רק אחרי שהוא הלך ללמוד. הוא, לא כל הצדיקים, מה להסתיר ולהספות.
מקילים לכם, מחמירים לעצמם. ולכן הוא זכה להגיע, לכן, שלא עולה את הדברים. לאותן דרגות עצומה שכל התורה הייתה מונחת, אז לא כמעט מנח בקופסה. אדם? דבר שלא קיים בשום חוכמה. כדי לדעת פיזיקה, מתמטיקה וכל החוכמות, לא צריך לזהר במאכלים, ממש לא. אין לזה שום קשר. אבל כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה, אז אומר לנו רמח"ל, זה לא יבוא, זה לא יבוא. כי וניתמתם, זה נסתם. נסתם. וכמה שאדם מתקדק יותר, ככה נפתחים לו שערי חוכמה. וצריך לזהר בסייעתא דשמיא. כי טעויות רבות ומכשולים גדולים, בין בשוגג בין באונס, שלא תהיה טעות. אפילו בן אדם באונס, הוא לא שם לב. ואכל איזה חרק אחד. חרק. חרק בגמרא סוף מסכת מכות זה 5 לאווים. יותר גרוע מנבלה ומטריפה. זה סותם לו. גם אם הוא לא ידע, הוא לא שם לב. אבל זו עובדה, כמו בן אדם שאוכל רעל. הוא לא ידע, הוא לא שם לב. והוא לא ימות, ימות. או כל מיני השלכות אחרות של אותו כימיקל שהוא אכל. ולכן קיימלן, שאם בן אדם באמת משקיע מאמצים גדולים וקשים ועצומים לדקדק בכשרות, השם עוזר לו. לא. השם מציל אותו מדבר שהוא לא יודע. השם מציל אותו, שומר עליו. שומר רגלי חסידיו, וגם הדברים האלה, מי שיתאמץ, וידקדק ויחמיר בכשרות, הוא יראה בעיניים שהשם מציל אותו בניסים גדולים. ניסים גדולים שלא הזמן עכשיו לפרט ולהעריך. לכן יזכה אותנו השם שאנחנו נוכל באמת לדקדק, וכמה שאנחנו חיים בתקופה יותר מתקדמת, זה הופך להיות להרבה יותר קשה. פעם היה דברים פשוטים, ראית, הכל היה. אבל היום כל התעשייה, כל המסחר וכל הדברים, הכל מלא רמאויות ושקרים, לא יאומנו, לא יאומנו. צריך הרבה סייעתא דשמיא, שבאמת, ואדם ייזהר מהדברים. אז השם יזכה אותנו שבאמת נצליח לשמר ולהיזהר מכל הדברים שהם לא קשרים בתכלית. מרכז אשרי האיש כבר פועל קרוב ל-20 שנה כדי להפיץ תורה, יהדות, ערכים, מוסר, ברוך השם, הצלחנו להביא את האור הגדול למאות ולאלפי אנשים מכל קצווי תבל, שפעם ראשונה נפתחו לעניין של היהדות. כתוב בזוהר הקדוש שהמצווה הכי גדולה זה לקרב יהודי לתורה, וזו גם הצדקה הגדולה ביותר, כמו להחזיר את הבן של המלך שהיה אי שם אבוד. ולכן בעזרתכם, צופים יקרים, אנחנו נוכל להזמין הרבה צעירים ישראלים שטרם ראו וחוו יהדות מהי, תורה מהי. תודה מראש וברכה נאמנה לכל הנותן יד וכתף לעבודה הקדושה.